ערב טוב. Alright. 20 שנה. 20 שנה. 20 שנה. ואנחנו פה. מאז שהסתלקת בחיים קשה להיות לבד. אותי את לא אוהבת, רק אני והבקבוק בלי אף אחד. שודד נשמתי, אני צוללת אור הגוז והיא שבורה. בראש שלי יש לי סיבה, לא הוזמנתי כמה זה נורא. פתאום נפתחת דלת לעולם אחר, מעליי מופיע מלאך קטן שומר, לוחש לי סוד, אז בוא נרקוד שמחה וצהלה, להיות
בוא איתי, בוא איתי, בוא איתי, בוא איתי, בוא איתי. תודה רבה לכם. לפני 20 שנה בדיוק נכנסנו בהתלהבות עצומה ובתשוקה אדירה לאולפני טריטון להקליט את אלבום הבכורה שלנו, זמן סוכר. אבל איפה הילד היא להקה שבעצם אתם כולם מדברים 90s ו-90s וזה, אנחנו בעצם להקת 80s, זה מה שאתם לא יודעים. אנחנו קמנו בקיבוץ גבעת ברנר, אסף ואני הקמנו את הלהקה בשנת 1986. והשיר שנגן לכם עכשיו זה שיר שכתבנו ב-80s בגבעת ברנר, נקרא איפה הרוח. תודה רבה. אנחנו מאוד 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 מתרגשים. מאוד מאוד מתרגשים. אני מרגיש כזה, וואו. של עליזה היו
של עליזה, שחקנית שקרתי מזה, ראיתי בשפה חדשה, הבנתי הכל וצחקתי איתה, אחר כך שום דבר לא קרה, שום דבר לא קרה, מטה הידיים נפסר, הוא עשה לי דברים בראש, ושפן מרושקף נגע לי ביד ואמר שאין ממה לחשוש, אמר שאין לי מה לחשוש, במסיבת התה של עליזה, אחר כך ירד הערב, ידעתי שצריך לחזור, נשקתי אותם על המצח, כשבכיתי נשרו הדמעות מתוך הפה של עליזה, אסף שריג! תודה רבה. One, two, three, four. ציפור גן עדן פקדה מן המסלול, והנחש מיד בלע אותה, והנחש בער את גושתו אתמול, ובעיתון של יום שישי כתבו על זה, וראו לה, וראו לה, וראו לה. אומרים שהנחש זריז וחלקלק,
רגשות לא נמלטות ממנו עוז. כולם עברו לשתות בפאב המלוכד, ובעיתון של יום שני תהיה תמונה, וראו לה, וראו לה, וראו לה. הסמים הללו שאנחנו מעשנים, כל הנפלאות, כל הניסים, ומי אכפת ומי בכלל שואל את עצמו לאן היא נעלמה היפה מכולם, היפה מכולם. בתוך בטנו של הנחש ובמיטות זרים, ליבי נשבר, אני כל כך אוהב אותה, ואין דרך בה אוכל לעוף איתה, וראו לה, וראו לה, וראו לה. תודה רבה. תודה רבה. מחר זה בפלייליסט של גלגלת, השיר הזה. בדיוק. חבר'ה, תשמעו. מסיבה לא חוגגים לבד על הבמה. מסיבה חוגגים בלי חברים. לא חוגגים. בלי חברים. אני רוצה לספר לכם משהו על החברים שיעלו ויבואו עוד מעט על הבמה. לפני 20 שנה הוזמנתי על ידי להב, המנהל שלהם, לראות הופעה. להקה נגנה במועדון ולווטה, דאונטאון אלנבי. להקה של חבר'ה תל אביבים טובים כזה. הסתכלתי עליהם, ופשוט יום אחרי זה אני הלכתי לחיים שמש ואמרתי לו, חיים, שמעתי להקה מעולה, אתה חייב להחתים אותם. ככה זה היה באותו הזמן, ואנשים האלה גדלו ועושים מוזיקה נהדרת. אני רוצה להזמין לבמה את מוניקה סקס.
בנות, הן יכולות להתקדם עכשיו. זה הזמן. הראש מיפו, הסמלה ממדריד, היא מדברת, הוא לא מקשיב, כאב עצור בתוך עיניים יפות, תיקח סיכון, מה כבר יכול להיות? הנעורים הם מפקד משוגע, מריץ אותה עד כלות הנשימה, חיים עפים בקצב מהיר, תודה. עכשיו נספר את הסיפור מהצד שלנו. אחרי שחמי בא לראות אותנו בוולבטה, הוא לקח אותנו, וכל איפה הילד לקחו אותנו בעצם לחמם אותם, חיממנו אותם במשך שנה. באמת, הם היו הכי נדיבים והכי טובים איתנו, הם נלחמו על המקום שלנו גם בפסטיבלים וכל מיני דברים כאלה. ועזרו לנו מאוד. אז מזל טוב, איפה הילד? כל הפרידות כמו סיכות נעוצות על הלב, הסיבוב התארך כשהאוטו שלי התהפך, אז נשארתי מחוץ למהות, תן לי כוח לרוץ, יש אנשים שעומדים בלחצים ואני מנסה קשה לראות אפילו שעיניי פקוחות, נוסע הלילה לבד הצפון כי בא לי לפרוח,
גשם חזק, קשה לראות אפילו שעיניי פקוחות. נוסע הלילה לבד הצפון, כי בא לי לברוח. גשם חזק, קשה לראות אפילו שעיניי פקוחות. נוסע הלילה לבד הצפון, כי בא לי לברוח. אני רוצה לאחל מזל טוב לאיפה הילד? עכשיו אתם שונים! כי בא לי לפרוח, והכל לשכוח. כי בא לי לפרוח, גשם חזק, קשה לראות אפילו שעיניי פקוחות. נוסע הלילה לבד הצפון, כי בא לי לפרוח. גשם חזק, קשה לראות אפילו שעיניי פקוחות. נוסע הלילה לבד הצפון, כי בא לי לפרוח. תברחו לפעמים חברים! שרלללה, כן. שחר אבן צור. השיר הבא זה השיר שלי באופן אישי, לגמרי לא קשור לטעם ודירוג וחשיבות וזה. באופן אישי זה השיר הכי יקר לליבי, ומוניקה סקס יבצעו את זה היום. זה מאוד מאוד מרגש אותי. העצב שלה. שמצלצל מאיר אותה פתאום, נרדמה במיטה עם בגדים יתושים מזמזמים, זוגות מאוהבים, הקיץ מרחוק מדומים. איש אחד רחוק משם כותב לה מכתבים, אותם לא תקרא בחיים. פעם אהבו אותה, עכשיו הם שוכחים לחבר, לנשק, העצב שלה, העצב שלה, היא לוקחת אותו בעצמה, את הכוח שבך, שהיא לא מבינה, לא מבינה, לא מבינה. החלון פתוח, צמאון מסוים, אוחז ומרפא לפעמים. למה
מוניקה סקס! תודה רבה. איזה סקס! וואו. שאלות מטורפות. אני רוצה להגיד שבכתיבת השיר האחרון ואת כל מסיבת התה של עליזה כתבה חברתנו איריס רצבי. תודה רבה לאיריס. השיר הבא שנעשה זה שיר שלא נכנס לזמן סוכר, הוא היה איזה סקיצה כזאת, והוא בטענה שהוא דבילי מדי או משהו כזה, הוא קליל מדי, אבל בדיעבד, דווקא שיר חביב, נקרא אהבה. לא עשינו אותו אף פעם, חוץ מבחזרות. פעם ראשונה אחרי 20 ו100 שנה. בשעות החמות אנחנו שוטפים רצפות, אוספים פרוטה לפרוטה, משלמים חשבונות למדינה. והערב יורד, אנחנו יוצאים מאחור, בחדרי חזרות נפגשים, מתחברים, מכוונים את הכלים. אהבה האושר מחפש הזדמנות, ניתן לו אותה. אנחנו קצת צמודים על גיטרות, מנגנות את שירים של תשוקה, מנגנות שירים של תשוקה. ואחרי הופעה יש מספיק רק לבירה קטנה, דופקים את הראש, נדבר עד 3 וניצול למיטה. נבואות מתגשמות, הזמנים משתנים, תפתחו את האוזניים, תקשיבו למה שאנחנו שרים. אהבה האושר מחפש הזדמנות, ניתן לו אותה. אנחנו כבר צמודים על גיטרות, מנגנות את שירים של תשוקה, מנגנות שירים של תשוקה. לה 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 לה, הגיטרות מנגנות את שירים של תשוקה, מחפש משמעות ומתמוטט בפינה. לה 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 לה, עכברים לבנים רעבים לתבינה. לה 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 לה, ממשיכים לשלם חשבונות למדינה. מתחברים, מנגנים, מתחברים, מנגנים, מתחברים, מנגנים, מתחברים, מנגנים. מאחורי השיר הבא יש עוד סיפור. השיר הזה שאנחנו הולכים לבצע זה שיר שנקרא ג'וני. זה שיר שכתבה אותו הרוקרית המאוד מאוד מעולה רונית ברגמן, פלסטיק ונוס, מי שזוכר. מישהו אחד חייב לזכור, נו! ורונית נתנה לי את הטקסט הזה והלחנתי אותו, ואז היא הקימה להקה. וכשהיא הקימה להקה, אז הלהקה הלחינה את הטקסט שלה מחדש, והתחיל להיווצר קצת מתח כזה על רקע זה שאנחנו מבצעים את השיר שלה. יום אחד, אני חושב שזה היה ב-91, אנחנו בבית שלנו ביוחנן הסנדלר, מתכוננים לצאת להופעה ברוקסן, זה איזה 10 בלילה, דפיקה בדלת, כל להקת פלסטיק ונוס אצלי בלובי עם המאפרות וכל הזה,
כולם כאלה, זה כאילו יולי, והם כולם עם מעילי אור כאלה, ומבט כזה למטה לרצפה, והם אומרים לי, תשמעו, אנחנו לא רוצים שתעשה את השיר שלנו היום. והתחילו כמעט דחיפות, וזה שאמיר מקפלן היה, הוא התחיל מיד איזושהי מהומה, אני לא יודע למה, לא מתאים לו. בקיצור, לא עשינו את השיר הזה בגלל שהם פשוט ביקשו מאיתנו בצורה, בנימוס כזה, לא לעשות אותו. והיום אנחנו מעיזים בפעם הראשונה אחרי 22 שנים לבצע את השיר ג'וני, מילים רונית ברגמן. משהו טוב, זה מרגיש כמו משהו ממני, ג'וני לא מפסיק ליהנות ממני, אני לא יפה, ג'וני חונן, אני לא מתאימה, ג'וני רוצה איתי מדינה, ג'וני זה קשה, בברידים אני נשארת, אנחנו נוסעים הפוך, כל מתחלקות, הכל נוסע הפוך, תחושות מתחלקות, ודוקרת עוד חוויה. שמע ג'וני זה לא אומר כלום לחיות, אני זו האשליה של הרומנטיקה הזאת. אז לא כדאי לבכות, ג'וני זה קשה, אני נמלט ואתה בוכה, בברידים אני נשארת, אנחנו נוסעים הפוך, תחושות מתחלפות, הכל נוסע הפוך, תחושות מתחלפות, ונוקרת עוד חוויה. תודה רבה. יש לך איזה פידבק?
יד אלוהים מביט מלמעלה אחד שטן מסתובב לו למטה הרבה אנשים גרים שם למטה לחלקם יש צרות חלקם ערבים כמה גנרלים כולם חיילים פוליטיקאים עיתונאים אוהבים לאכול דואגים לשקר עובדיהם צרים אנשים קטנים ועכשיו הם פתאום שואלים איך קרה שנפלו השמיים מחפשים בערים שהיו אולי לשתות בהם נשאר בהם לשתות בהם מים כתום המצב יהיה פטאלי העם מתגייס העם משפחה אחת הכהן ברך וצחק כולנו צחקנו איתו איך צחקנו איתו היו יריות וכמה פצצות הייתה מלחמה ביולוגית וכימית משהו טוטלי אנשים הלכו ברחובות מפצצים וצמאים למים ועכשיו הם פתאום שואלים איך קרה שנפלו השמיים מחפשים בערים שהיו אולי לשתות בהם לשתות בהם לשתות בהם מים נפלו השמיים מחפשים בערים שהיו אולי לשתות בהם נשאר בהם לשתות בהם איפה הילד? אביב גפן! Right. אתם נהנים? זה כיף לכם? אני רוצה להציג בפניכם בפעם הראשונה מעל במה זו חבר בלהקה, להקת רוק, להקה ממה שנהוג היה לכנות רוק שנקי. קבלו מהקריות אשר בצפון את מר אסף בובי דיק מרוז!
אסף רואה ומתרגש מהאקוז שלי כל הופעה. say hi. גם אני. יושב בכורסה עירום בכורסה טלוויזיה שקטה אליי מביטה עוזר בכורסה יש לפעמים רעיון ונמצא אני חש התקרבות לעתים נדירות לעתים נדירות משהו לפת בי בעיניי יפת בהר לא התרוששתי חסר לי אוויר משהו לפת בי בעיניי יפת בהר לא התרוששתי יושב בכורסה מסוג השירים שאלבומים שאני אוהב צריכים שיהיו בהם שירים קטנים. זה שיר קטן כתבתי אותו שהייתי מאוד מאוד במרתף כזה וגם טמפרטורה איומה וגם באיזה דאון מאיזה משהו עם שמו אז כתבתי את יושב בכורסה. אנחנו נשתה לכבוד זה כמובן. חברים, אני רוצה להציג בפניכם את האיש הצעיר באיפה הילד, אופיר האהוב שלנו, אופיר ברמי. תודה. שנה הבאה. 20 שנה לשדים, אולי יהיה שנה הבאה. השיר הבא הולך ככה. כמעט
הוא נתקע בעולת שלנו, זה מתחיל וחוזר לאותה נקודה, וכואב אבל איך אפשר בלי אהבה, עד שהיא לעולם ועד, ואני את כפות רגלה מכוון, לעולם עוד תצליחי לברוח מזה. חכי רק עוד רגע, עוד שנייה, זיכרונות שצפים לעולים, ויש בהם קסם החיים בתקווה, אהבה הוא קורא הכביש, שלא מניחים בי לבבות ולחלום, קראתי את מכתבך, כיוון שהצלחתי לסלוח, לרגע הבנתי איך זה מתחיל וחוזר לאותה נקודה, וכואב אבל איך אפשר בלי אהבה, עד שהיא לעולם ועד, ואני את כפות רגלה מכבד, לעולם לא תצליחי לברוח מזה. מה שלך אתכם? נחזור ונהיה אוהבים, אוהבים, מי שיודע, המקלדת הכחולה הזאת היא מקלדת משנת 1995, נקנתה באחת מחנויות המוזיקה בארץ, וזה שקנה אותה קוראים לו שי להב, ולחבר שלו קוראים אורן ברזילי. מופע הארנבות של דוקטור קספר. היוש. אוקיי חברים, כולם מוכנים? איפה אתם? שכבנו במיטה, אני ואת בחושך, צלים וחמים, סמר לבן עם קול שחור, שרק לנו מילות קסם מופלאות. לא אהבתי אותך ושנאתי את זה, אז סיפרתי לך הכל, כן סיפרתי לך הכל, והגיטרות בחרו איתה. חיפשתי אותך, איתה, והיא רוצה לברוח, לא נתקוע, משהו נקום וללכת, לעולם לא לחזור, יש לו
כל אחד עלה וסיפר את הסיפור שלו. אז אני לא זוכר כלום. מאותה תקופה. לא זוכרים כלום. אז נעבור לשיר. היה כיף אבל. תודה שצחקתם. אני צחקתי. השיר הבא זה אחד השירים היפים שלדעתי נכתבו. נכון. שלא אני כתבתי. אני כתבתי. אוקיי. והם ניגנו לנו אותו בחדר חזרות בפעם הראשונה ששמענו אותם אי פעם והתאהבנו בשיר הזה מיד. אני לא זוכר את הסיפור הזה. אני אומר לך, זה היה לך כובע פונפון על הראש. שקרן. אתם יכולים להאמין שהיה לו כובע פונפון על הראש? לא, כובע עם 3 פונפונים. 3. אוקיי. אישה שאומרים לך, אל תיקח ממנה דבר, תמיד יצאו קולך, סע אהבת אמת, כמו בסמים טיפול בפנים החיים. היא תעזוב אותך, אתה תשווה, אתה תשווה. אתה כבר גדול מספיק להבין, היא איננה עוד. אתה תתבגר ותכיר בעובדות נפלת חזק ותודה שאתה בכלל לא שולט בחיים שלך משותף, רק שאני מנותק. תודה שנפלת חזק, נפלת חזק. ואתה בעבור, אין לך מה לעשות.
וואו וואו! איפה הילד רבותיי? המון מזל טוב! את השיר הבא אני אמור להתחיל, למרות ש... בלי גיטרה ככה? זה לא שאני לבד, אין אף אחד. זה טוב הקצב הזה. זה לא שאני מודאג, כולם דומים. זה לא שאני מודאג, כולם דומים אצלי ביד. גם אם שבא לצום את עיניי, השמש נזרח, כולם יחיו בטוב גם בלעדיי. גם אם לא הייתי בכלל, הבוקר יבוא, העולם גדול מדי עליי, העולם יפה מדי עליי. אני אחלום לנצח, אולי אחלום לנצח, אני אחלום לנצח. זה לא שאני מודאג, כולם דומים אצלי ביד. זה לא שאני לבד, אין אף אחד, אין אף אחד. גם אם שוב עצם את עיניי, השמש נזרח, גם אם כולו מגלם, גם אם לא הייתי בכלל, הבוקר יבוא. העולם גדול מדי עליי, העולם יפה מדי אולי. אני אחלום לנצח, אולי אחלום לנצח, אני אחלום לנצח. זה לא שאני לבד, אין אף אחד. לא שומעים אתכם! זה לא. אם תשאלו אותי, העולם גדול מדי עליי, העולם יפה מדי אולי. אני אחלום לנצח, אולי אחלום לנצח, אני אחלום לנצח, אולי אחלום לנצח, אני אחלום לנצח, אולי אחלום לנצח, אני אחלום לנצח. תודה לשי, תודה רבה. כפר נבות! איזה להקה! אתם ראיתם את זה? אתם ראיתם את זה? תגיד, יקרה לי איזה וויסקי מתישהו? פרי. פרי, אתה יכול שיקרה לי וויסקי? באקראי שיקרה? סתם כך? אוקיי, אם בא לכם לשיר אתם ממש מוזמנים, סבבה.
ברוך אתה. בורא פריה ג'יימסון. עכשיו. גנבתי לך תחש לצחוק ולבכות, אני באמת מצטער. את אדם יפה זה לא מגיע לך. חברים, אני מאוד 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 רוצה להודות לכמה אנשים שזה שאתם פה ושרים איתנו את מה שעובר עליי זה בזכותם לא פחות מאשר בזכותנו. אנחנו רוצים להודות לזאפה ולמקום הנפלא הזה שמארח אותנו. תודה רבה. רוצים להודות לוויינט שמשדר את ההופעה הזאת בשידור חי. ערב טוב גולשי וויינט. תודה מקרב לב לירון כהן וחגית נוביק שעשו את יחסי הציבור להופעה. הם עשו פשוט עבודה מדהימה. אני רוצה להודות לחבר'ה החתרנים מגולה. גולה זה חברה שמתמחה באינטרנט ואת גולה הקים לא אחר מאשר חיים שמש, האיש שהחתים אותנו
לאיש שגילה אותנו. אז מגיע לך תודה על אז, והכי מרגש שגם מגיע לך תודה על היום, חיים. אתה יודע מה זה אומר? You're still on, man? לא פחות, גיא דיין וליבי טישלר. גם הם נגלה. איתנו על הבמה עוזר לנו ארנון אפריאט. הוא באמת חושב שאיפה ילד להקה טובה. זה די בזכותו. על התאורה עדי שרון. איך הייתה התאורה? תספרו לי. נראה לי שהיה מהמם. על הצליל, חן נבו. תודה מיוחדת למנהל ההפקה שלנו, שפשוט נותן את הלב שלו ויש לו לב ענק, אמיר פרי. תודה רבה. תודה ליניב, יניב מחברת עננה שעושה לנו אלבומים ומאמין בנו. תודה רבה יניב, תודה רבה לעננה. תודה מיוחדת לשני אנשים שעשו את האלבום הזה לא פחות מאיתנו ולפעמים אפילו יותר, אייל דפנה ויובל שפריר. אני מקווה שלפחות אייל דפנה נמצא פה. באו להתארח אצלנו שי להב ואורן ברזילי, מופע ארנבות של דוקטור קספר. אתם ראיתם דבר כזה? כמו כן, מוניקה סקס, שחר אבן-צור, פיטר רוט, ספי אפרתי ויאלי סובול נתנו לי לנגן בס בסמלה ממדריד. זה כבוד שאני פשוט לא אשכח אותו כל החיים. ומי שרוצה אני אלמד אותו את הבייסלן אחרי זה. תודה רבה לאיש שפשוט עשה מאמצים גדולים להגיע לכאן ועשה את זה בהפתעה, אביב גפן הגדול, היית נהדר. יותר מהכל, אני רוצה להודות לכם, קהל נפלא, אתם פשוט עושים אותי חי. תודה רבה לכם, תודה, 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 תודה. אוקיי, נאמר כבר הכל. אין לי מה להגיד לכם. יאללה, לרקוד. חוק, שתיים, שלוש, ו... מישהו שומע אותי, מישהו שומע אותי,
אסף שריג! אסף בובי דיק מרוז! אופיר ברמי! חמי רודנר! תודה רבה! לפני שאנחנו מסתדרים, אני רוצה לומר תודה עוד לחגית פרבר, מעיין הפקות, שהם צילמו את ההופעה הזאת. אני רוצה להגיד תודה אחת ענקית ומיוחדת מאוד להמון ווליום, ובעיקר, בעיקר ליעל מרגלית, שרק בזכותה אתם פה, תדעו לכם את זה. זה הרעיון שלה, והמופע הזה זה היה הרעיון שלה, ויעל, אני שלך לנצח, אני אוהב אותך, תודה לך, מאמי. כל אלבום יש סוף, וזה השיר האחרון בזמן סוכה. 1, 2, 3, 4. אינך שומע משק כנפיים בחוץ באוויר הקר כנפיים אינך שומע בחוץ בטיסה חרישית מלמעלה והייתי עומד על שפת הים והיו הקנאים האחרונות עולות מעלה מעלה ורסיסים שבורים בתוכם
האוויר קר כנפיים, משק כנפיים בחוץ בטיסה חרישית מלמעלה. שווה. אנחנו רוצים רגע לפני שאנחנו מתנדפים לעבר שבוע חדש, קודם כל אני רוצה לאחל לכולנו שיש שבוע נהדר. מקווה שיש לכם אחלה סטארטר השבוע. רצינו לספר שלפני 3 חודשים הוצאנו אלבום עם אסטרונאוט על העטיפה שלו, ולאלבום הזה קוראים בני המאה ה-20, והאלבום הזה הוא אלבום נהדר. הרבה מכם אולי לא יודעים את זה, אבל זה אלבום שאתם מאוד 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 תאהבו לשמוע. אמת, אמת. שלא אמר דבר אני יודע, כתוב על הפנים שלך עכשיו, רק אל תבלבלי אותי עם הפוגע, אני הבית שחוזרים אליו, שזיכרון הופך להיות כמו משקולת, התקווה שלך באזיקים, קשה להתקדם כשמסתכלים אחור, מכל מכשול בדרך אז נופלים. אנחנו נהיה בסדר, תראי, יהיה לנו טוב, כי אני מאמין בך, כי אני מאמין בך, תראי שעוד יהיה טוב. קיבלת מכה מזה כואב אני יודע, העלבון שלך צורב גם לי, ואין לי ילד לדבר אבל צלקת עושה אותך יפה שתדעי. אנחנו נהיה בסדר, תראי, יהיה לנו טוב, כי אני מאמין בך.
יהיה טוב. חברים, רוצים להגיד לכם לילה טוב בהכרזת מלחמה. המלחמה הבאה מאיפה באת, לאן אתה הולך, את מי אתה משגר? אם נולדת פה ובכלל לא אומרים שאתה למען לא יותר. חבורות של מים ברחוב, מים
תודה רבה לכם.